להצליח בחיים. כולם רוצים להצליח. ההפך מלהצליח זה להיכשל. מי רוצה להיכשל? להצליח בחיים מבחינה טרילותרפית, הוליסטית, שלמה, אנחנו רוצים להצליח גם בצד של הראש, הצלחה בצד של הרגש, ולהצליח הצלחה רוחנית של מי שאני באמת. בשביל הראש להצליח, הכוונה היא ביטחון, כסף. גם חשוב לראש מה יגידו, לראות טוב, להצטייר טוב בעיני הסביבה, וחשוב לראש גם הכרה והערכה מאחרים. אבל ההצלחה של הראש היא רק 33% מהניקוד הכללי. כי ההצלחה של הרגש היא מאוד דומיננטית. הדברים החשובים לרגש הם לתת אהבה, לקבל אהבה, פנאי, חברים ויצירתיות. יצירתיות אגב יכולה להיות לא תערוכה או אומנות, אלא להתלבש בצורה יצירתית, תכשיטים, שיער לעצב, או אפילו כשמכינים את השולחן לאורחים, או את המנה בצלחת. כל הדברים האלה הם יצירתיות וצבעוניות מבחינת הרגש. להצליח מבחינה רוחנית זה להרגיש שעושים משהו משמעותי, ולהתפתח ולגדול כל הזמן. הניקוד הכללי של רמת ההצלחה, שהיא אגב רמת העושר שלנו בחיים, היא שלושת הממדים האלה ביחד, כי יש אנשים שיש להם הצלחה גדולה מאוד בראש, כסף, מעמד, ביטחון, הכרה, תארים, אבל מבחינה רגשית אין שם הרבה, ובאמצע לא מגשים את עצמו, את הפוטנציאל שלו, את המתנה שלו. ואנחנו מוצאים את עצמנו, למרות שכולם בטוחים שאנחנו מצליחים, הישגית, אנחנו מוצאים שרמת העושר הכללית היא 50 או 60, ו-60 זה מספיק. 50 זה מספיק בקושי. אפילו 70 זה כמעט טוב. ואנשים היום מחפשים להרגיש טוב עם עצמם. אפילו טוב מאוד, אפילו מצוין. ואין סיבה למה לא. המסע שלנו בהדרכה היותר להיכנס פנימה היא בואו נראה את העולם הרגשי שלנו, מה קורה שם, ובואו נמצא את הדרך למלא את מה שנקרא כמו ייעוד או תכלית או מהות פנימית שלנו שהייתה לנו ואולי איבדנו. כי יכול להיות שהראש בגיל 22 החליט להיות רופא שיניים, אבל עכשיו אתה כבר בן 50, אתה בן 60, ואולי הגשמה אחרת תהיה מפה של להתחבר למתנה אחרת שיש, וכל אחד יש לו ייחודיות להגשמה. וזה יכול להיות שלל דברים. בואו בשלב הזה לא נחשוב על הגשמה שהיא כסף, אלא להניע דברים אחרים. בכל מקרה, החלק שלי יהיה לעזור להביא שמחה ואהבה רגשית, וגם להניע את האמצע שיהיה מחובר יותר לעצמו, כי בתרבות שלנו אנחנו קצת התרחקנו מהחיבור הפתוח לתת המודע שלנו, ואנחנו עסוקים מאוד בחיצוניות, בחוץ, בטלוויזיה. והטלוויזיה היא גנבת חלומות. זה לוקח אותנו למקומות אחרים, ואנחנו צריכים לחזור ולמצוא איפה התשוקה שלי, איפה הפאשן שלי. הרבה מדברים על זה, קוראים לזה למצוא את הבליס. הבליס זה משהו שאתה עושה, ואתה לא מתעייף ממנו. שאתה עושה ונהנה ממנו, וגם זה מפתח להצליח. וגם דברים טובים היום מקבלים הערכה חיצונית. הרבה צעדים יהיו לנו במסע הזה, כדי שנוכל להתפתח ולהיות כמה דברים גם וגם. אז לא נחשוב עכשיו על איך נעשה מזה כסף בשלב הזה, אלא יותר אם נפתח את ערוצי הלב ואת ערוצי האינטואיציה הפנימית,
בסופו של דבר, המפלס הכללי של האושר שלנו וההצלחה שלנו יעלה, ואנחנו מאמינים שבהדרכה נכונה, גם זה יבוא לידי ביטוי בהצלחה כלכלית, כספית, דברים כאלה, שיש פה לימודים מאוד מסודרים לכלים יישומיים, איך להיות יעילים בשיווק, באריזה, בהתנהלות, בניהול זמן, בניהול אנרגיה, ובניקוי השולחן ובהירות לגבי צעדים מעשיים. יוצא לי לפגוש קהל שהוא רוחני, שהוא הרבה מתעסק במישורים שיותר של רגש ועומק, וחסרים להם הכלים המעשיים, איך לעשות, להתחיל את האימונים במשמעת עצמית קצת, איך לעשות סדר ביעדים, חשיבות ואסטרטגיה. לכן, גם הקהל הרוחני לא צריך עוד רוחניות, אלא צריך כלים מדויקים ליישום, והקהל ההגשמתי שהוא כבר בראש חייב לקבל כלים של emotional success וspiritual success. יש תרגיל אחד שאנחנו כבר נוכל להתחיל, והייתי רוצה שתתאמנו בו. מעבר למה שאתם עושים עכשיו, התרגיל הוא לעצב לעצמכם כרטיס ביקור שבו אתם כותבים את השם שלכם ומתחת משהו אחר. ובואו נשחק עם זה. לכתוב אולי משורר, משוררת, אולי אמן, אולי מדריך, אולי מטפל, אולי מעצב. גם עיצוב, יש המון דברים, עיצוב בגדים. תנסו לשחק ולהוציא כרטיס ביקור בסופו של דבר, שהוא משהו אחר לגמרי ממה שאתם רגילים לעשות, ואל תחשבו עכשיו על כסף, איך יבוא מזה. אנחנו מתחילים בלבנות את הקונספט והחזון, שמבחינה טרילותרפית, אנחנו לא רוצים שהראש יגיד לרגש, נו, נכתוב ספר, או לעצב משהו, ואם זה יצליח, אז זה מה שאנחנו נהיה. ההססנות הזו והספקנות הזאת עוברת החוצה. רק כשהראש יסכים לעבוד בשיתוף פעולה עם הרגש ולכתוב כן, אנחנו, אני סופר או מדריך או מלווה או יוצר או אמן או כל דבר אחר, ויהיה אחידות ויהיה חיבור ונתעלה מעל ההססנות והטלת הספק הפנימית, אז נוכל באמת להתקדם. כי מסתבר שהרבה מאוד מעכב אותנו זה הספקנות של הראש ביכולות של הרגש. אז התרגיל שלכם הראשון לשיעור הזה יהיה להתחיל לשחק ולבנות כרטיסי ביקור קטנים ולכתוב כל מיני דברים שבא לכם. המסע ייקח אתכם אחורה בזמן אל גיל צעיר שבו הייתה לכם תשוקה לנושא הזה ואולי היא עבדה בדרך. אנחנו רוצים להעיר, להניע, להיזכר בחוזקות שלנו. אנחנו רוצים לתקוע את המחוגה במקום החזק שלנו שבו התשוקה האמיתית, ומהנקודה הזאת נתחיל לצייר מעגלים ונלמד כיצד ניתן יהיה להגדיל אותם. אני מאחל לכולנו בהצלחה במסע הזה אל האושר, במסע אל ההגשמה, במסע אל ההצלחה בשלושת המישורים, שהם שלושת מישורי האישיות שלנו, גם הראש ההגיוני, חשוב מאוד, גם הרגש, בלי אהבה, אין צבע, וגם מבחינה רוחנית שנמשיך ללמוד, להתקדם, להתפתח ולהגשים את הדבר שאולי לשמו באנו בכלל למסע המופלא הזה שנקרא החיים שלנו. תודה רבה לכולם ובהצלחה.